מה שלומך? ערב טוב, שלומי טוב. את... הייתי בטוח שיש בך משהו ירושלמי, אבל כשישבנו שם אחורי הקלעים אמרת שאת כמעט לא מגיעה לכאן. אני תמיד תיירת בירושלים, אבל כן, לכל ישראל יש משהו ירושלמי. ואת מבחינתך, איפה המקומות שהיו הבית שלך בישראל? כעיקרון אני, כשנולדתי, המשפחה שלי הייתה חיה בקיסריה, בתקופה שכדי לקנות בקבוק חלב היינו צריכים לנסוע לחדרה, לא היה שום מקולת באזור. מצד שני התחלת בקיסריה, שזה נחשב. כן, אנחנו כבר הרבה שנים אין לנו שום קשר לשם, כי עזבנו שהייתי מאוד מאוד קטנה. אבל כביכול, גם דרך אבא שלי קשר לחדרה. גם נולדתי בבית חולים הלל יפה, זה גם חדרה. אבל עם השנים, כשחזרתי לבקר ובאתי בתור בן אדם בוגר, אז התחברתי מאוד לתל אביב, אז תסלחו לי, אבל אני מאוד תל אביבית כשאני בארץ. אני שואלת על העניין של מאיפה באת, כיוון שזה חלק מהאישיות שלך, שבעצם את נמצאת בכל מיני מקומות בבת אחת, אז תפרטי קצת יותר. בתור ילדה גדלת בארץ, עד איזה גיל, מתי למדת עברית, מתי למדת לנגן? אז אני נולדתי בארץ לאבא ישראלי, ממוצא רוסי ופולני נדמה לי, ולאמא הולנדית. ביניהם הם דיברו סוג של אנגלית שבורה, עם קצת... עם הרבה עברית מצד אבא שלי והולנדית מצד אמא שלי, אבל היה מין סוג של הרבה שפות בבית. יש לך את זה? את יודעת הולנדית? אני לא משתמשת, לא השתמשתי הרבה בין השנים, גם כשחיינו בהולנד, אני הייתי בבית ספר אמריקאי, אז אני מסתדרת בהולנדית, אבל לא מספיק כדי לכתוב, או כדי ממש לנהל שיחות עומק. עברית מאוד התעקשתי עליה, וגם אבא שלי מאוד הקפיד. שבכל מקום שאנחנו נמצאים בו בעולם, יהיה לי איזושהי מסגרת גם בעברית. עכשיו צריכים, למי שלא יודע, לספר על המקורות שלך בכל זאת שקשורים למוזיקה הישראלית, ואבא שלך שקוראים לו דני זיידל. כן. הוא משיר השכונה, דני זיידל, הצדיק. באמת? כן. איך זה קרה? ישראלי... חיים חפר כתב את זה פעם. כן. כל החבר'ה בקסית. הוא היה אחד מהם עם הקומטה האדומה והבלורית. וזה היה שנות ה-60, החתיכים הישראלים בתל אביב.